אנחנו עוברים עכשיו לנושא המדיני. שלום לירון אברהם. שלום יעקב. ברוך הבא, שבת מז'נבה? כן, לא מז'נבה, מיוזמת ג'נבה. מיוזמת ג'נבה באיסטנבול, כנס של עיתונאים ישראלים ופלסטינים לקראת ספטמבר. הם לא מרפים, אנשי יוזמת ג'נבה. אנשי יוזמת ג'נבה לא מרפים, מנסים איכשהו למצוא איזשהו ניסיון, אולי אפשר לחדש את התהליך המדיני לפני ספטמבר. יש כאלה שיגידו שהיוזמה שלהם הכי לא מעודכנת בשלב הזה, והם צריכים עוד לשדרג אותה, אבל יאמר לזכותם שבהחלט היה שם איזשהו שיח. אני יכול להגיד לך שבתור עיתונאי, לא עם הרבה שנות ניסיון, לי זה עשה הרבה, זה פתח לי את הראש בכל מה שקשור למעורבות הפלסטינית, לאיך, למוטיבציות הפלסטיניות לפנות לאום בספטמבר, ומה למעשה מניע אותה. זה מחזק את ההשערה שהם פשוט לא רוצים מסע ומתן, לא מעניין את המסע ומתן עם ישראל, הם לא מאמינים בשלום עם ישראל. אז אני אגיד לך ככה, זו התזה שאנחנו באנו את העיתונאים הישראלים, ואני אגיד שני דברים. הדבר הראשון זה שהמשמעות שאנחנו נותנים לספטמבר בתור עיתונאים, בתור התקשורת ישראלית, היא משמעות גדולה מדי לטענתם. הם בעצמם אומרים שהפלסטינים בסופו של דבר פונים רק לעצרת הכללית, והמשמעות של זה היא רק משמעות דקלרטיבית. אלי אבידר פה יוכל לפרט מהעניין הזה, אבל אני כן יכול להגיד שהם מבחינתם לא רואים שום אפשרות לחזור כרגע למסע ומתן, והנתיב הזה של הפנייה לאום מבחינתם הוא ברירת מחדל, לפחות ככה הם מציגים את זה, אבל הם גם טוענים שאנחנו בתור התקשורת נותנים לזה הרבה יותר משקל ממה שצריך. והם אופטימיים? לא, התשובה היא לא. הם לא אופטימיים, והם מפנים את האצבע גם בעיקר לעבר בנימין נתניהו. לטענתם, כל עוד נתניהו בשלטון, אין שום סיכוי להסדר שלום עם הפלסטינים. אתה אומר שחזרת עם ראש פתוח יותר, אז מה התובנה כתוצאה מההתארכות בטורקיה? התובנה היא בעיקר תקשורתית. התובנה היא בעיקר תקשורתית, שאנחנו אולי בתור עיתונאים קצת מדברים על ספטמבר יותר מדי. אני לא יודע מה היו ההשלכות של ספטמבר. יכול להיות באמת שכל התחזיות שמעלים כל מיני ביטחוניסטים על כך שיהיו התפרעויות ותהלוכות, ויכול להיות שבאמת זה יתממש, כמו שראינו ביום הנכבה ויום הנכסה וכדומה, יכול להיות שזה השלב השלישי. אבל השורה התחתונה היא שבאמת מבחינת הפלסטינים, הפנייה לאום, ורק מבחינת הפלסטינים, הפנייה לפלסטינים, זה התהליך המדיני החדש. זה מה שהם רואים עכשיו לנגד העיניים שלהם, שום דבר אחר לא מעניין. זה עשוי להניע את התהליך. ירון אברהם, תודה שהיית איתנו, ושלום לאלי אבידר. שלום, שלום.